אוקיי, הנה אנחנו כאן. אוקיי, סוכניק לא יהיה איתנו כאן, אבל בכל זאת אנחנו מדברים על הפוליגרף. בדיקת פוליגרף קוף שעשו לשופט המשחק. אני רוצה להגיד לך משהו של לוזון. לוזון אומר, אני לא מאמין בכלי הזה. למי אתה מאמין? אני מאמין בדבר אחד. לא יודע מה היה שם. אוקיי? קראתי על כל הסיפור הזה, אני רק רוצה מדבר אחד. אם באמת היה, אני לא יודע אם היה, אבל אם היה מקרה או תקרית מילולית בין לוזון לבין שופט המשחק, לוזון היה צריך להיות פחות יאיר להערכתי. לא, לא, תגיד תהייתי, ונגמר הסיפור. לבוא אליו, לחבק אותו, להגיד לו, שמה, אתה מכיר אותי, אני יועד, אני נסער, ידוע כמה אמוציונלית. בתקשורת אפילו לעלות, להגיד, אני מתנצל. לשופט. לא. אני לא תהייתי, למה לא? אנחנו עוד מעט אמרה. ולגמור את הסיפור הזה, אריה, תסתכל איזה רידה, איזה כדור שלג נהיה לו מזה. לא, על מה אתה מדבר? נהיה לו מזה כדור, אם הוא היה עולה לשידור, והיה אומר, חבר'ה, תהייתי, אתם מכירים אותי, דם חם. זה נגמר. לא לשופט, לשופט עצמו אין לו כבר מה להגיד, מכיוון שזה נגמר. השופט באותו רגע הוא היה בטירוף עליו. בסדר. אבל זה לוזון לא יכול לעשות. כי לוזון זה לוזון. ומה שהיה שם, מה שהיה... לכל אחד יכול לקרות. נכון. אבל אני לא יושב ראש איתך. אז מה היה צריך לעשות? אחרי שזה היה, יש פה כמה שערוריות. נו. הכוונים הגישו תצהיר. אתה מבין מה זה? נגד הדוח של השופט. גם גיא אזורי, גם גיא אזורי אמר שהוא לא שמע. עכשיו אני רק רוצה להכניס. גיא אזורי שעובד אצל לוזון. עזוב, זה לא מעניין. עזוב. אני שואל אותך, קוף, מה היה קורה? אם כוונים במשחק של הפועל ג'דיידה היו מגישים תצהיר נגד העדות של השופט, דוח שופט, שהיו מעמידים לדין את היושב ראש של ג'דיידה, לא את אבי לוזון. כל הטיפול... היו מפטרים את הכוונים האלה. עכשיו, כל הטיפול של ההתאחדות הוא טיפול מסריח. ההתאחדות מנסה להרער את האמינות של מכון הפוליגרף. עזוב את הפוליגרף. עזוב את הפוליגרף כרגע. הפוליגרף הוא לא כלי קביל משפטית, אתה הרי משפטן. אבל יש פה דבר אחר. תמנה בודק חיצוני. יש כאן מספיק שופטים, יש פה שופטים לשעבר גם, שבחצי יום מבררים מה קרה שם. למה זה למה? למה? למה אני צריך שכיר או קבלן של לוזון יבדוק אותו? הוא תלוי בו כלכלית. מה, אבן עזרה, אביבי, הם צריכים לבדוק אותו? הם תלוי בו כלכלית, הם עושים מה שהוא רוצה. זה הרע במיעוטו. מה זה הרע במיעוטו? צדק חייב להיראות. תלך לבדין ותעמוד לדין כמו כל אחד. ארי, אתה יודע מה הבעיה הכי גדולה? הם רוצים לעבוד שלו. הבעיה הכי גדולה היא היום שאחרי, כשאנחנו נפסיק להתעסק בזה, אותו שירן זילברמן השופט ירצה להמשיך להיות שופט. צביקה רוזן אמר, מהיכרותי עם האנשים שנמצאים באיגוד השופטים, הילד גמור. אף אחד לא ישמור עליו שם. עכשיו תשמע. אתה מאיפה מתחיל הבעיה? מי ישמור עליו? חבר'ה, אנחנו מדברים על זה כאילו זה כוח עליון. הבעיה מתחילה מזה שהאדון לוזון הולך בכלל למשחקים של קו תחתית. לא נכון, לא נכון. לא, הוא לא צריך ללכת לשם. אני אגיד לכם איפה מתחילה הבעיה. בטח לא המשחק ילדים. מתחילה הבעיה, לא נכון מה שאתה אומר. יש לך שאלה. רגע, אריה, הבעיה מתחילה מזה שאנשים בהתאחדות, אני משוכנע כמעט שלוזון לא ביקש מהם, הם מנסים להרשים את הבוס כמה הם טובים בשבילו. על מה אתה מדבר? על הקטע של השימוע. לא, לא. זה הקטע. אני לא. לכדורגל רוצה ללכת. אבי לוזון משפיע על השופט גם אם הוא לא אומר לו מילה. אבי לוזון משפיע על היום בבית. אסור לו ללכת למשחק של מכבי פתח תקווה. אבי לוזון משפיע על השופט גם אם הוא יושב בבית ומכבי פתח תקווה משחקת בקבוצת ידיד. למה לוזון יודע שהעסק הוא יושב ראש התאחדות כדורגל? אם הוא נמצא בחול ומישהו מנהל את המשחק של מכבי פתח תקווה, הוא משפיע עליו. אז זה סיבה שהוא יעמוד שם? זה שבחרת אותו.